הכלבה הלסבית הזאת. כמו כולנו היא זינקה לסירה. כמו רוטוויילר היא תפסה לעצמה מקום. משחקת אותה טובת לב. לא, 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 זה אנבליבבל. היא סוויטהארט ואנחנו הייטד? די, תנוחי כבר עם הברלית שלך, באמת. טייק וואן, מלון. היום הזה נהיה גרוע וגרוע וגרוע יותר. גרוע וגרוע וגרוע יותר. אני לא יכולה יותר, אני לא יכולה יותר, אני לא יכולה יותר, נמאס לי. אני יכולה לגלות לה? אכפת לי, תגלי לכל העולם, במלך החיים שלי בפאק זבל. לנוביץ' אני מגלה לה. וואט! תקשיב טוב. ילנה בהיריון. So help me God! הכלב מסתובב עם האולטרסאונד בארנק. תראי, אני. גם פעם זה קרה לי, you know. יצאתי אצל אמא שלי כזה, בארנק, וחשבתי שבהיריון. אבל אז הזכרתי שהיא בת 68, סלימי. זה פשוט אולטרסאונד של האגן, זה נראה אותו דבר.